שלום כולם, פורים שמח! כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-22 למרץ 2016. יש לנו כל כך הרבה על מה לדבר היום. קודם כל אני מקווה מאוד שהתחפשתם. ומה זה בכלל פורים ומה זה בכלל להתחפש? נדבר על זה יותר מחר, אז תקשיבו. אז ככה, קודם כל אנחנו לקראת ליקוי ירח חלקי שיתרחש מחר בצהריים. אבל בואו נדבר רגע על היום. הירח בבתולה, חלק מהאסטרולוגים קוראים לו היום ירח שחור, אני לא רואה בו ירח שחור. יש לנו מולות לחרס, מולות לחירון, בשתיים בצהריים, יום מאוד מאוד רגיש. אנחנו צריכים לשים לב לסריטות של עצמנו, לסריטות של אחרים, במיוחד ביחסים שלנו עם נשים אחרות בחיים שלנו. יום של הרבה רגישות. נמצאים שהולכים איתנו, הולכים עם אנשים בסביבתנו כבר הרבה זמן, יכולים לצוף מחדש היום ולתת לנו הזדמנות לטפל בהם. הירח הוא על הצירים היום, הוא בעצם בנקודה הזאת מסמל את הצורך להקשיב לתחושות הבטן שלנו, ללכת עם הרכות שלנו, ללכת עם האינטואיציה שלנו, ללכת עם הצד היותר נקבי ונשי שלנו. ואז בערך בשמונה בערב הוא נצמד להיג'יה, היג'יה הכוכב שאחרי בעצם על ההיגיינה האישית שלנו, על כל ענייני הרפואה, על הבריאות שלנו. והירח נצמד אליו מדבר על קשר היום בין גוף נפש, מדבר על איך הם פועלים היום כמו כלים שלובים ביתר סט. וגם על זה אפשר לדבר לא מעט, אבל אין לנו הרבה זמן, כי גם מרקורי, כוכב התקשורת, המילים שלנו, הרעיונות שלנו, נמצא היום ולמשך ה 24 שעות הבאות, אפילו 48 שעות הבאות, במה שנקרא קזימי. הוא נצמד אל לב השמש, הוא מגיע לצמידות עם השמש ועומד במרכזה, ובזמן הזה אומרים שהכוכב הזה מקבל מעוצמתה ומאורה של השמש. ואנחנו יכולים בזמן הזה, עם הליקוי הריח במיוחד, לכוון כוונות להמשך הדרך, לבנות את החיים שלנו דרך הרעיונות שלנו ודרך המילים שלנו. ומה זה הליקוי הריח הזה בכלל? הליקוי הריח בעצם מביא איזשהו תהליך, מביא איזושהי הבשלה רגשית לתהליך שהחל עם ליקוי החמה בתחילת החודש. שינויים שהתחילו לזוז אז בעצם מקבלים את הפינאלה שלהם היום. הליקוי משפיע לעוד הרבה מאוד זמן, גם הליקוי הזה ישפיע לעוד הרבה מאוד זמן, אבל תהליך ההבשלה, ההחלטה, ההשלמה הרגשית, העיכול הרגשי מסתיים מחר. יפה, תזכרו שיופיטר בבתולה בשמיים הם רובה לשבתאי. זה לא זמן לחכות לאישורים מבחוץ, זמן להאמין בעצמנו למרות החששות והספקות הפנימיים. די להשוות את עצמכם לאחרים, להיות אנחנו, שיהיה לנו פורים שמח. תודה שהקשבתם, ואנחנו נתראה מחר. להתראות.